בפסח, כן, כמו שאני מעריך שכולנו זוכרים, זה היה לא מזמן, ישבנו בליל הסדר והזכרנו את המחלוקת המפורסמת בין בן זומה לבין חכמים. אמנם המחלוקת שם היא מצוטטת בצורה חלקית, רק מה שקשור להגדה של פסח עצמה, והמחלוקת הגדולה נמצאת בתוספתא. אז אומרת התוספתא ככה, במסכת ברכות, מזכירים יציאת מצרים בלילות. הסוגיה זה סוגיה הלכתית, כן? יש לה גם מאפיינים מחשבתיים, אבל הסוגיה היא סוגיה הלכתית, והשאלה היא, האם בקריאת שמע של הלילה אומרים שתי פרשות, אין שמע והיה עם שמוע, או שלוש פרשות, מוסיפים גם את ויומר. למה? כי ויומר עוסקת בציצית שלא קשורה ללילה, אין, לילה לא מחייב ציצית, מחלוקת בין הראשונים, האם בגד לילה או הלילה עצמו לא לעניינינו כרגע. הדבר השני זה אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, כלומר הזכרת יציאת מצרים, והשאלה האם בגלל הזכרת יציאת מצרים צריך להגיד את זה או לא צריך להגיד את זה. אז אומרת התוספתא, מזכירים יציאת מצרים בלילות, כלומר כן צריך להזכיר. למה הייתי חושב לא להזכיר את יציאת מצרים בלילה? התשובה היא שיש כאן עניין של פער בין מה שקוראים בעגה המשפטית דה יורה לדה פקטו. דה יורה, כלומר משפטית, ממתי יצאנו ממצרים? בלילה, לא, משפטית, יצאנו בלילה, למה? כי פרעה קם וגרש אותנו. ברגע שפרעה בא ואומר, אני לא רוצה שתהיו עבדים שלי יותר. לא, אני אומר דה יורה, לא דה פקטו, דה יורה. דה יורה, כלומר, מבחינה משפטית, מתי לא היינו עבדים? ברגע שפרעה קם ואמר, קומו צאו, כן, לא רוצה אתכם, אז אנחנו כבר לא עבדים. דה פקטו, בפועל, מתי יצאנו ממצרים? בבוקר, או בעיצומו של יום. לכן השאלה היא, האם אנחנו צריכים להזכיר את יציאת מצרים מהשעה שכבר יכולנו לצאת, או מהשעה שכבר יצאנו? אז ההכרעה של הדעה הראשונה, מזכירים יציאת מצרים בלילות, כן מזכירים. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שאשמע שתאמר יציאת מצרים בלילות. כלומר, אני לא זכיתי לשמוע שאנשים אומרים יציאת מצרים בלילות, אפילו שאני כבן 70 שנה. מה זה אומר שאני כבן 70 שנה? אז הפירוש המפורסם של הרמב״ם, שבגלל שרבי אלעזר בן עזריה התמנה להיות נשיא בגיל צעיר מאוד, 18 ואפילו יש גרסה של 16, ואשתו אמרה לו, לית לך חברתה, אין לך זקן לבן, זה לא נשמע הגיוני ש... מה? כן, בדיוק, זה לא נראה, מה שנקרא ביידיש פסניש, לא יכול להיות שצעיר כמותך יהיה, אז נעשה לו נס, כן, נעשה לו נס, שנהיה לו 18 שורות לבנות בזקן. כן, היום בדרך כלל הניסים הולכים בכיוון ההפוך, אבל זה לא כדרך הטבע, אלא כדרך הצבע. כן, זה כבר סיפור אחר. אבל נעשה לו נס, ולכן הוא אמר, אני לא באמת בן 70, אלא אני כבן 70 שנה. כן, אני רק נראה בן 70. אבל הפשט היותר פשוט זה כמובן, מה זה אומר הרי אני כבן 70 שנה? בערך 70, 65, 71, אני בסביבות 70. ולמה זה פשט יותר פשוט? כי אחרת, מה הוא מזכיר את זה? הרי אני כבן 70 שנה. אם הוא רק בן 18, אז מה הרבותא הגדולה? הוא, אני בן 18 ועוד לא זכיתי. זה לא רבותא. אבל אם הוא באמת בערך בן 70, זה הרבותא. מכל מקום הוא אומר, אני לא זכיתי. עד מתי? עד שדרשה בן זומה, שמעון בן זומה, שנאמר למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. המילה כל מיותרת, היה אפשר להגיד בימי חייך. אז מה זה כל ימי חייך? ימי חייך הימים, כל ימי חייך זה בא להוסיף לי את הלילות. והחכמים אומרים לא ככה, ימי חייך זה העולם הזה, כל ימי חייך להביא לימות המשיח. אין, רק כהערה, יוצא לנו מכאן שהמילים עולם הזה ועולם הבא לא מתייחסות דווקא לעולם הזה הפיזי ועולם הבא עולם הנשמות, אלא יכול להיות שעולם הבא זה ימות המשיח. יש עולם הזה ויש את העולם שיבוא אחריו. הבא כרונולוגי. בדיוק, הבא כרונולוגי. אז אומר, חכמים באים ואומרים, לא, אתה לא יכול ללמוד שמזכירים יציאת מצרים בלילות, מכיוון שהכל ימי חייך בא להגיד שיזכירו את יציאת מצרים גם בימות המשיח.
אמר להם בן זומא, וכי מזכירים יציאת מצרים לימות המשיח? איך אתם יכולים להגיד את זה? יש לכם מחלוקת עם הנביא ירמיהו. והלא כבר נאמר, לכן הנה ימים באים נאום אדוני. ולא יאמר אותך אדוני אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי אדוני אשר העלה ואשר הביא את זרע בית ישראל מארץ צפון. כלומר, אומר הנביא ירמיהו, יום יבוא בגאולה העתידה, שיהיה לנו כזאת גאולה מדהימה, שאנשים כבר לא ידברו יותר על פסח. אין פסח לעומת הגאולה שתהיה אז, יהיה דבר מאוד מאוד קטן. ולכן לא יזכירו את יציאת מצרים. ממילא, אתם לא יכולים לדרוש כל ימי חייך להביא לימות המשיח, כי לימות המשיח לא ידברו בכלל על יציאת מצרים. אמרו לו, לא שתעקר יציאת מצרים ממקומה, אלא שתהיה יציאת מצרים מוסף על מלכויות, מלכויות עיקר ויציאת מצרים תפלה. כשאומרים שלא יאמרו, לא הכוונה לא יאמרו בכלל, אלא לא ישקיעו יותר מדי באמירה הזאת. הרבה ידברו על אותה הגאולה שתהיה אז, ומעט ידברו על מצרים. כיוצא בדבר ככה גם נאמר, לא יאמר עוד שמך יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך. באמת לא יאמר עוד שמך יעקב? או, כמה פעמים? עד סוף ספר בראשית אנחנו מוצאים עוד הרבה פעמים ששמו נאמר יעקב וגם אחר כך מוזכר שמו. אלא הכוונה... נכון, בדיוק, כן? אלא הכוונה היא אחרת. ששמך העיקרי לא יהיה יעקב, אלא ישראל יהיה שמך, אבל יעקב עדיין נשאר. אם זה העיקרי, יעקב, בגלל שהזכרת, בתפילה אנחנו אומרים... שאלה מצוינת, מעולם לא מצאתי תשובה מספיק טובה, מתי התנ"ך או חז"ל או מי שיהיה משתמשים בשם יעקב, ומתי ישראל. על אף שמקובל שישראל זה שם של גבורה ויעקב זה, תנסה לעבור על הקונקורדנציה ותבדוק האם זה מסתדר בכל המקומות. זה המוטיבציה לפירוש הזה היא ברורה, כי זה המשמעות. כן, והיה העקב למישור. מישור זה מישור נישורון, ישר. ישר, אני אומר, המוטיבציה לפירוש הזה היא ברורה, כי זה באמת משמעות השם. אבל תבדוק, תעשה לעצמך מבחן מאוד מאוד פשוט. קצת עבודת הכנה. תיקח את כל הפסוקים שבהם כתוב או יעקב או ישראל, אבל תמחק, תעבור במחשב, תעשה דליט, כן? כל הפסוקים. ועכשיו תחשוב בעצמך איפה צריך לשים יעקב ואיפה ישראל, ותבדוק האם התוצאות שלך זהות לתנך. אני יכול להיות משוכנע ב-100% שלו. כן? עוד פעם? הקבלה מסבירה את זה היטב, במיוחד בכוונות. כלומר? והרשמתיים שמשים ביעקב, זה משים בישראל. אני אשמח לשמוע, אבל... מתיים שמשים בישורון. אני לא מדבר על ישורון, אני מספיק לי יעקב וישראל. לישורון זה אתה כבר... זה סיבוכיות יתר. בסדר. מכל מקום, זה היה באמת... יכול להיות, אולי בגלל זה. אולי. כן, מכל מקום, רק, אני מזכיר לכם שזה היה רק דרך אגב. כן, אנחנו לא מתעסקים בנושא של ישראל ויעקב, זה רק היה דרך אגב. אנחנו מתעסקים במחלוקת של בן זומא וחכם. עכשיו בואו נראה רגע אחד על מה הם חולקים ועל מה הם לא חולקים. הם חולקים כמובן על השאלה ההלכתית, אם מזכירים או לא מזכירים את יציאת מצרים בלילות, את פרשת ציצית כן או לא, אבל הם חולקים על עוד דבר. הם חולקים על השאלה, כן, בדבר הזה כשכתוב כל ימי חייך, האם בימות המשיח כן יזכירו או לא יזכירו את יציאת מצרים. על מה הם לא חולקים? ברור שהם לא חולקים על השאלה האם הנשמה... אמרתי, זה אותה מחלוקת. ברור שזה אותה מחלוקת, אבל אחד זה הלכתי ואחד זה היסטורי, כן? ההיסטורי וההלכתי תלויים זה בזה כמובן. על מה הם לא חולקים? הם לא חולקים על זה שהניסים של הגאולה העתידה יהיו כאלה שניסי מצרים או בכלל יתבטלו מולם או לפחות יחבירו מולם. בזה הם לא חולקים, בזה מסכים גם בן זומא וגם חכמים. רק השאלה אם זה יהיה עד כדי כך גדול שפסח יימחק או שזה יהיה גדול, אבל פסח לא יימחק. האגדה תהיה לך שולחן עורך. אם תהיה אגדה. אם תהיה אגדה. זאת אומרת, לפי בן זומא נראה לכאורה, אולי תהיה אגדה, אבל באגדה הזאת לא נדבר על יציאת מצרים, לא יודע על מה נדבר. אולי, כן, אולי.
אנשים, את שולחן עורך לא יבטלו. אני אשמח, תודה. לא, לא, בלי חלק. אין, שחור, תודה. עכשיו... אם אנחנו עכשיו לפי הרמב״ם, שאומר שהוא עשה את ספר, הוא עשה את המצוות, כן? ומה שיהיה היום וגם לעתיד בפרק, שלא רשם מצוות שם, אז קודם פסח רשום בתור... שאלה באמת טובה מאוד, באמת שאלה טובה מאוד, אין לי דרך לענות על השאלה הזאת לפי חכמים, אלא אם כן נגיד שאנחנו פוסקים לפי חכמים ולא לפי בן זומה. הבעיה היא שבקריאת שמע אנחנו פוסקים לפי בן זומה ולא על פי חכמים. זאת שאלה שאין לי, בטוח שיש על זה תשובה, אבל אני לא יודע אותה, כן? אבל פה אני רוצה לשאול שאלה אחרת לחלוטין. אבל השאלה הזאת מבוססת על הנחה. כמובן, אף אחד מכם לא חייב לקבל את ההנחה הזאת, אבל אני מניח אותה כהנחת יסוד של השיעור. אני מניח כהנחת יסוד שאנחנו כבר נמצאים בתחילתה של הגאולה האחרונה. כמה זה אומר תחילתה? זאת אומרת, כמה זמן אמור לקחת התהליך עד שהוא ייגמר? לא נביא אני ולא בן נביא, אני לא יכול לדעת את הדבר הזה. אבל אני יוצא מנקודה... מה? זה התחיל. אני אסביר ממתי אני חושב שזה התחיל. תודה רבה. ממתי אני חושב שזה התחיל? עוד שנייה. אבל אני חושב שאנחנו נמצאים בתהליך. האם בחלק הראשון שלו או כבר בחלק האחרון, זה אני לא יודע להגיד, אין לי מושג, אבל אנחנו בתהליך. על מה אני מבסס את הדבר הזה? על זה שאנחנו נמצאים היום בתהליך באמת שהוא לא קרה בהיסטוריה של עם ישראל, במידה מסוימת או לא במידה מסוימת, במידה אמיתית הוא לא קרה גם בהיסטוריה של העולם כולו, על זה שעם שלם שיצא מארצו, והיה מחוץ לארצו הרבה מאוד שנים, אני לא מדבר על תקופה קצרה שהוא גלה, הרבה מאוד שנים, ללא ארץ אחת, הוא היה מפוזר בארצות רבות, בשפות רבות, בתרבויות רבות וכו', חזר לארץ בניגוד לכל המהלך ההיסטורי, כהתגשמות של מה שכתוב כבר בתורה ובנביאים. דבר שני, על זה שסימני גאולה כמו ואתם הרי ישראל ענפיכם תישאו ופרייכם תיתנו לעמי ישראל כי קרבו לבוא, כלומר שהארץ השוממה שלא תוציא פירות יום אחד היא תתחיל, יום אחד לא יום אבל תקופה אחת היא תתחיל להוציא פירות, ואנחנו רואים את הדבר הזה ממש מתגשם לנגד אלינו. זאת אומרת, מה שהיה נחשב אולי פעם כאגדה או כמשל, אנחנו יודעים היום שהוא דבר אמיתי. הארץ אכן הייתה שוממה, והארץ אכן עכשיו פוריה. זה דברים שאנחנו רואים. ועל עוד דברים מעין אלו. עכשיו שוב אני אומר, מי שאיננו מקבל את ההנחה שאני מניח, אז בסדר, אז לא תהיה לו את הקושייה שאני אקשה כרגע. אבל מי שמקבל את ההנחה הזאת, צריך להתבונן ימינה ושמאלה, ולשאול את עצמו על מה בן זומה וחכמים, או על מה הנביא ירמיהו בכלל מדבר. שהרי... כן? ניסי גאולת מצרים היו מרשימים לאין ארוך יותר ממה שאנחנו רואים היום. האם אני יכול להשוות את קריאת ים סוף? האם אני יכול להשוות את עשרת המכות? האם אני יכול להשוות את ירידת המן, את ירידת הסלב, את הבאר, את עמוד הענן, את עמוד האש, ואת כל מה שקורה שם למה שקורה היום? היום הדברים קורים, כמו שקורים בהרבה מאוד מקומות אחרים, וקשה מאוד, אפשר להתפעל מהם, אני לא אומר שלא, אבל קשה מאוד לבוא ולהוציא איזו שריקת התפעלות גדולה. רק לשם דוגמה בדבר הזה, מסופר בצפת, כן? מי ששחרר את צפת היו אנשי הפלמ"ח. זקני צפת, ככה אומרים, כן? אומרים שצפת שוחררה בדרך הנס ובדרך הטבע. בדרך הטבע, בגלל התפילות של זקני צפת, בדרך הנס גם הפלמ"ח הגיע, כן? זאת אומרת, זה אולי עולם הפוך. אבל אני אומר, כשאנחנו מדברים על הניסים הגדולים שהיו, איזה ניסים גדולים היו? היו מלחמות רגילות, הכלכלה התנהגה בצורה רגילה, הדברים עבדו כמו שהם עובדים בהרבה הרבה מאוד מקומות. אז נכון שיש לנו עוד סטטיסטיקות מאוד מאוד יפות וטובות עכשיו, הבוקר פרסמו שבמדינת ישראל כבר חיים 8,600,000 אנשים, לא יאומן כי יסופר, כן? לא, לא יהודים, 6.5, אבל מדויק אני לא שמעתי. 550. מה? לא, אולי 6.7. 6.7. 6.5 כבר היה ביום העצמאות הקודם. מה? 1.8. נו, אז זה 6.7, יפה, בסדר. טוב מאוד.
כן? בסדר? אז עשים... מה? בשנת 40 יהיו... בעזרת השם. בוא נגיד, אני... מדינת ישראל מלמדת אותנו שלצפות את העתיד זה לא מקצוע כל כך בטוח. זאת אומרת, זה מקצוע בטוח אם ישנים לך היום. אבל אם ישנים לך לפי התוצאות, אני לא הייתי צופה את העתיד. תשאל אנשים בשנת תשמ"ט, 89, שהם צפו את הדמוגרפיה של עם ישראל, של מדינת ישראל, 10 שנים אחר כך. כן? בדרך כלל אנשים חישבו ואמרו, יהיו פה, כן? תוך 10 שנים עלו 1,000,000 עולים לארץ. מי ידע את הדברים האלה? אף אחד. זה... לא הייתי מציע לאנשים להסתכן בניחושים האלה. אבל מכל מקום, מה על מה ירמיה הוא מדבר? על איזה ניסים כל כך גדולים שהולכים למחוק את הדבר הזה. כדי להבין את הנקודה הזו, אני רוצה שנלמד מדרש. כן? המדרש הזה מדרש יפה מאוד, ומה שיש בו זה עניין של הדרגה. המדרש הזה מופיע בכמה מקומות, אני במקרה ציטטתי אותו מילקוט שמעוני. אומר המדרש, 4 מלכים, כולם מלכי בית דוד, מלכי יהודה, 4 מלכים, מה שטבע זה, לא טבע זה. מה שטבע זה מהקדוש ברוך הוא, לא טבע זה. ואלו הם דוד ועשה יהושפט וחזקיה. כן, כולם גם מלכים צדיקים. כולם שייכים למיעוט הצדיק. בדיוק. כולם שייכים למיעוט הצדיק. דוד אמר, ארדוף אויבי ואשיגם. אני רוצה לרדוף את האויבים שלי ואני רוצה שאתה תגרום לזה שאני אשיג אותם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, זה מה שאתה מבקש? כך אני עושה כן, שנאמר, ויקם דוד מהנשף ועד הערב. כן, דיון ארוך במסכת ברכות מה זה נשף, אבל מכל מקום דוד מכה אותה. דוד רודף, דוד מכה, הוא קיבל מה שהוא רצה. עמד עשה ואמר, אין בי כוח לעבור, כן, אני כבר לא. אלא אני רודף, זה כל מה שאני אעשה, ואתה עושה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני עושה כן, אין בעיה, זה מה שביקשת, זה מה שתקבל. שנאמר, וירדפם עשה והעם עמו, וסוף הפסוק כתוב, סליחה, לא כתוב, לא כתוב כי נשברו לפני עשה, כן? כי נשברו לפני עשה אין כתיב כאן, אלא כי נשברו לפני השם. מה זה אומר? עשה רדף והשם שפר. יופי. עמד יהושפט, זה כבר לא מספיק לו. ואמר, אין בי כוח לא להרוג ולא לרדוף, אלא הרי אני אומר שירה, ואתה עושה. אמר לי הקדוש ברוך הוא, אני עושה כן, זה מה שביקשת, זה מה שתקבל. כשנאמר, ובעת אכילו ברינה, נתן השם מערבים. כן, והקדוש ברוך הוא סיים שם את כל הסיפור. עמד חזקיה ואמר, אין בי כוח לא להרוג ולא לרדוף ולא לומר שירה, אלא הרי אני ישן במיטתי ואתה עושה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עושה כן, אין בעיה. כשנאמר, ויצא מלאך השם, ויח במחנה אשור, כמה הוא יקרא? 185 אלף אנשים שמתים באותו הלילה. אני מסתכל את הטכניקה הזאת. מה? או, שאלה יפה, עוד מעט אני ישר, בוא נגיד ככה, עד סוף השיעור ודאי תקבל תשובה לשאלה הזאת. נכון, נכון, אם תציץ, כן, אסור להציץ בסוף, אבל אם תציץ בסוף, זה הפסוק שמצוטט פה בסוף. אנחנו עוד נטפל בפסוק הזה. מה זה? זה חז"ל אומרים. התנ"ך אומר 185 אלף איש, וחז"ל אומרים, מה זה איש? איש זה לא סתם, זה ראשי יסוד. כן. הבעיה זה לא אם דוד ידע את הפטנט הזה, למה אנחנו לא יודעים את הפטנט הזה? השאלה זאת עוד יותר שאלה טובה, עוד יותר שאלה טובה, ואם, בוא נגיד ככה, אם בסוף השיעור לא קיבלתם תשובה לשאלה, אז נחזיר לכם את הכסף. כן? אני רואה שצרויה לא נמצא פה, אז הוא לא יכול להחזיר, אבל בסדר. עכשיו, אני רוצה לשאול שאלה כללית על המדרש הזה, אני לא רוצה להתעכב על כל אחד. מה המדרש רוצה להגיד? אז אני רוצה קודם כל לתת פירוש אחד, והפירוש הזה הוא פירוש שנפוץ למדרש הזה. ברור לחלוטין שיש פה סולם, אלא השאלה היא על איזה סולם אנחנו מדברים, או על איזה פונקציה אנחנו מדברים, ומדרש, סליחה, פירוש מאוד חזק, בא ואומר, שאנחנו מדברים פה על פונקציה עולה. דוד עשה יהושפט חזקיהו. חזקיהו למעלה. מה המדרש הזה רוצה להגיד? הוא רוצה להגיד, דוד לא ידע את הפטנט. דוד חשב שהוא צריך להתאמץ,
והקדוש ברוך הוא, מה הוא יכול לעשות? רק לסיים. אז דוד זה מה שהוא מגש, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אין בעיה. ביקשת קצת, תקבל קצת. עשה כבר ניסה ואמר, לא, אני רוצה יותר מזה. ויושפט עוד יותר, וחזקיהו, בחיר המלכים מבין הארבעה, הוא כבר ידע את הסוד. הוא ידע שככל שאתה מבקש יותר, אתה מקבל יותר, ולכן הוא ביקש הרבה. בצורה הזאת באמת, לו דוד היה מבקש את זה כבר בהתחלה, אז לא היינו צריכים לעבור את כל ההדרגה הזאת. ובעצם מה מלמד אותנו המדרש? מלמד אותנו המדרש את מידת הביטחון המוחלטת בקדוש ברוך הוא. אתה יכול לחיות בשתי רמות. רמה אחת זה שאתה לא סומך באמת על הקדוש ברוך הוא. אתה חושב שכדי להרוויח אתה צריך לעשות. אבל זה לא נכון. אם אתה סומך על הקדוש ברוך הוא באמת, אתה יכול להיות בשקט והקדוש ברוך הוא יעשה הכל. קרי, השם ילחם לכם ואתם תחרישו. דוד לא ידע את זה, אז הוא נאלץ לעבוד קשה. חזקיהו ידע את זה, ולכן הוא לא עבד קשה. ובעצם המדרש הזה מעלה על נס את מידת הביטחון המוחלטת בקדוש ברוך הוא, ככל שתבטח יותר, כך תקבל יותר. יש הרבה מאוד שכך יפרשו את המדרש, וכאלה שרואים את חזקיהו כגיבור, כן, בדברים האלה, בגלל מדרש כזה ובגלל מדרשים אחרים. חזקיהו הוא הטופ של המלכים של עם ישראל, כי הוא הראשון שבאמת מבין את מידת הביטחון. אם תחפשו, בזרמים מסוימים, לא בכולם, כי היום זה קצת מסובך להגדיר מה זה בדיוק, אבל בזרמים מסוימים בברסלב, יגידו לכם, תראו, את המדרש הזה צריך לתלות על הקיר ולשים ולהגיד, אדוני הנכבד, ככל שאתה תעשה פחות, כן, ותסמוך על הקדוש ברוך הוא יותר, ככה יהיה לך יותר. על מה מבוסס הפירוש הזה? המבוסס כמובן על ההנחה, שאנחנו מדברים פה על פונקציה עולה. דוד עשה יהושפט חזקיהו. אלא שאני סקפטי ביותר לגבי הפירוש הזה, ולו מהסיבה שבכל המקומות, אני אומר בכל המקומות קצת בגאווה, כן? כאילו אני יודע את כל המקומות, בכל המקומות שאני מכיר, כן? לא להגיד אחרת, בכל המקומות שאני מכיר, כשמשווים בין דוד לחזקיהו, זה תמיד לטובת דוד ולרעת חזקיהו. תמיד ההשוואה בין דוד לחזקיהו באה להגיד שדוד הוא מעל חזקיהו. עכשיו שוב, אני לא רוצה להגיד את זה קטגורית, מי יודע את כל המדרשים, אין לי מושג, אבל אני אביא לכם פה כמה וכמה דוגמאות. סותר זה יכול להיות... נכון, רגע, אנחנו מביאים גם את המדרש הזה. אז אומר הבבלי, כן, בברכות יוד עמוד ב', התולה בזכות עצמו, תולים לו בזכות אחרים. וכל התולה בזכות אחרים, תולים לו בזכות עצמו. אם אתה תבוא ותבקש בזכות, ייתנו לך בחסד. אתה מבקש בחסד, ייתנו לך בזכות. משה תלה בזכות אחרים שנאמר, זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך. זה הוא אומר אחרי חטא העגל. הוא לא מבקש בזכותו, הוא מבקש בזכות האבות. תלו לו בזכות עצמו, כך נאמר בתהילים, ויאמר להשמידם, חס וחלילה את עם ישראל, לולא משה בחירו עמד בפרץ לפניו להשיב חמתו מהשחית. לא נאמר שם לולא אברהם, יצחק ויעקב, אלא לולא משה. כי משה תלה בזכותם של אברהם, יצחק ויעקב, ולכן תלו לו בזכות עצמו. לעומת זאת חזקיהו, חזקיהו תלה בזכות עצמו. דכתיב, זכור נא את אשר התהלכתי לפניך. מגיע ישעיהו אל חזקיהו ואומר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה, מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא, ככה מפרשים חז"ל. למה? כי לא עסקת בפריאה וביאה. ואז בסופו של דבר חזקיהו מגרש את ישעיהו בן אמוץ, בן אמוץ קלה נבואתך וצא, מתפלל מקירות ליבו, ואומר לקדוש ברוך הוא, זכור נא את אשר התהלכתי לפניך, תזכור, אני עשיתי דברים טובים, תלו לו בזכות אחרים. שנאמר וגנותי אל העיר הזאת להושיעה למעני ולמען דוד עבדי. אומר לו הקדוש ברוך הוא לחזקיהו, אתה חושב שבזכותך אני אציל אותך מהפתאום? אותך אני אציל בזכות זקנך, כן, הגדול, דוד.
מה אני רואה פה? מי תלוי במי? לא חזקיהו, לא דוד תלוי בחזקיהו. חזקיהו תלוי בדוד. זה אחד. שתיים. וישכב חזקיהו עם אבותיו. ויקברו במעלה קברי בני דוד. מה זה במעלה קברי בני דוד? אז הפשט לכאורה, שכנראה בית הקברות היה משופע או משהו כזה, וקברו אותו למעלה. אבל אז זה באמת לא כל כך ברור, מה זה אכפת לי אם קברו אותו למעלה או למטה. ואמר רבי אלעזר, במעלה אצל המעולים שבמשפחה. את חזקיהו קברו אצל המעולים. מי זה המעולים? ומה נינו, דוד ושלמה. כן, זאת אומרת, חזקיהו יכול להתברך בזה שהוא קבור ליד דוד ושלמה. לענייננו כרגע חשוב דוד, שהוא קבור ליד דוד. לא דוד ליד חזקיהו, אלא חזקיהו ליד דוד. שלוש. ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו משיח וסנחריב גוג ומגוג. בסוגריים אני רק אומר שהמדרש הזה מחדש לנו דבר חשוב מעין כמותו. אנחנו קוראים על מלחמת גוג ומגוג ביחזקאל, ואנחנו מחפשים למי קוראים גוג ולמי קוראים מגוג. מפה מהמדרש הזה משמע בצורה ברורה מאוד שגוג ומגוג זה רעיון, זה לא שם של בן אדם ספציפי. כי עובדה היא שלקחו אדם שקוראים לו סנחריב ורצו להפוך אותו להיות גוג ומגוג. זאת אומרת, אנחנו מצפים לאותה המלחמה שתהיה מלחמת גוג ומגוג, שיש כאלה שאומרים שכבר הייתה, כן? אבל לזה לא ניכנס. אבל הקדוש ברוך הוא רצה לעשות את חזקיהו משיח ואת סנחריב גוג ומגוג, אחרי הניצחון הגדול הזה של ה-185,000 שהזכרנו לפני כן, אמרה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ומה דוד מלך ישראל שאמר כמה שירות ותשבחות לפניך, לא עשיתו משיח. חזקיה, שעשית לו כל הניסים הללו ולא אמר שירה לפניך, תעשהו משיח? אם דוד המלך לא היה משיח, חזקיה הוא יהיה משיח. ושוב, מי הגדול פה ומי הקטן? דוד הוא החומר וחזקיה הוא הקל, בקל וחומר. אז שלושת המדרשים האלה מראים לנו שדוד הוא כן, גדול יותר וחזקיהו הוא גדול פחות. לא שהוא צריך את האישורים שלנו, אבל לעומת דוד המלך הוא גדול פחות. עכשיו כמובן עדיין יכול לבוא ולומר מי שאומר, נכון, יש הרבה מדרשים שאומרים ככה, והמדרש הבאנו קודם חולק על זה, והוא דווקא חושב שחזקיהו יותר גדול. אז עכשיו אני אביא לפחות מישהו שלא חשב ככה בוודאות, וזה הרמח"ל. הרמח"ל לא מתייחס לאגדתות אחרות, אלא מתייחס לאגדתה שלנו, של ארבעה מלכים, מה שביקש זה, לא ביקש זה, ואומר את המילים הבאות, ואמרו זיכרונם לברכה, אמרו חז"ל, שדוד היה נזהר ומנקה עצמו ניקיון גמור מכל אלה, מכל אלה הבעיות שמעכבות את מידת הניקיון, ועל כן היה הולך למלחמה בביטחון חזק, והיה שואל, ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. כלומר, דוד היה יכול להיות בטוח בעצמו, כי הוא באמת שמר על מעלה רוחנית גבוהה, ולכן הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לרדוף את האויבים ולהשיג אותם, כן, ולא אשוב עד כלותם. ומה שלא שאלו יהושפט עשה וחזקיה, למה הם לא ביקשו את זה? לפי שלא היו מנוקים כל כך. והוא מה שאמר הוא עצמו בתוך דבריו, יגמלני השם כצדקי, כבור ידי ישיב לי, ואמר וישב השם לי כצדקי, כבור ידי לנגד עיניו, והוא הבור והניקיון הזה שזכרנו. ואז חזר ואמר, כי בך ערוץ גדוד, ארדוף אויביי ואשיגם, והוא עצמו אמר עוד, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו, נקי חפיים ובר לבב. אז שימו לב, הרמח"ל שואל שאלה, אלא שהשאלה שהוא שואל, היא בדיוק הפוכה מה שאלה ששאלת אתה. אתה שאלת מה דוד לא ידע את הפטנט? מה רמח"ל שואל? עשה יהושפט וחזקיהו לא ידעו את הפטנט? איזה פטנט? על איזה פטנט דוד מסתמך פה? מה? ניקיון, זה אפשרות אחת, אבל לא על זה הרמח"ל מדבר. הרמח"ל מדבר על זה רק כמשהו אחר. או, האם יהושפט עשה וחזקיהו לא הכירו את הפטנט הזה של לצאת למלחמה? אם הם הכירו את הפטנט הזה, אז למה לא השתמשו בו? התשובה היא שהם לא היו בטוחים בעצמם. זה נשמע שאלה מוזרה. הרי לכאורה הפטנט הטוב זה חזקיהו. חזקיהו אומר, אני הולך לישון והכל נעשה. למה שחזקיהו ירצה להיות כמו דוד?
אני מבין שדוד רוצה להיות כמו חזקיהו, אבל למה חזקיהו כמו דוד? התשובה היא מאוד חשובה ועקרונית. שימו לב, המדרש הוא איננו פונקציה של עלייה. המדרש הוא פונקציה של ירידה. אנחנו יורדים מדוד לעשה ומעשה ליהושפט ומיהושפט לחזקיהו, ולא עולים מדוד לחזקיהו. ולמה אנחנו יורדים? התשובה היא מאוד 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 חשובה. דוד יכל לעשות דברים בעצמו, ואילו חזקיהו לא הגיע למעלה הזאת, לכן הוא לא יכל לעשות דברים בעצמו, והוא נאלץ לבקש מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יעשה הכל. המעלה הגדולה היא לא להסתמך על זה שהקדוש ברוך הוא יעשה הכל. המעלה הגדולה היא להסתמך על זה שאתה תעשה הכל. אז בשביל מה? תסלחו לי על הבוטות בשאלה. בשביל מה צריך את הקדוש ברוך הוא? אז צריך אותו בשביל שני דברים. א', כי יש דברים שבני אדם לא יכולים לעשות, אין? וב', צריך את הקדוש ברוך הוא, כדי שהוא ייתן לי את הכוח לעשות את הדברים. כשאני אומר שאני רוצה לעשות לבד, אנא לא לשכוח שהלעשות לבד הזה מגיע גם כן מהקדוש ברוך הוא. בדיוק, הפסוק המפורסם, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. כלומר, מה שהמדרש הזה רוצה להגיד, זה בדיוק הפוך ממה שאמרנו לפני כן. המדרש איננו רוצה לקדש את מידת הביטחון, במובן של אני לא אעשה כלום אז הקדוש ברוך הוא יעשה הכל, אלא הוא רוצה לקדש את מידת העשייה העצמית. אתה צריך לעשות, ואז הבא להתאר מסיים בידו, כן? או מי שבא לעשות, יבואו ויעשו בשבילו. ולכן... אין סומכים על הנס. מה? בדיוק, בדיוק ככה, נכון. יש את המידה של אבא שאלו לעזות דדים. נכון, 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 נכון. כמה גרוע האדם זה שהשתנו עליו סדרי בראשית. נכון, יש שם מחלוקת, נכון מאוד. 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 יש שם מחלוקת, אז אתה כבר נמצא בבעיה. כן, נכון, נכון, נכון. זה אולי וורט שהיה מתאים לווינגייט, שלימד את החבר'ה שאת המלחמה צריך להעביר לשטח האויב ולא לעמוד ולהתגונן. אז יש לנו כאן מדרש מופלא ביותר. המדרש הזה מלמד אותנו שהיוזמה העצמית של האדם היא הדבר הגדול. בתנאי, ושוב אני חוזר על התנאי, נא לא לשכוח, התנאי הוא שאתה מבין היטב שאת אותה היוזמה העצמית שאתה עשית, מי שנתן לך את הכוח לעשות, זה הקדוש ברוך הוא, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חי. אבל... בדיוק, בכל אשר תעשה. או כמו שחזל אומרים, אשר... ברא אלוהים לעשות. הוא ברא את העולם כדי שאנחנו נעשה, לא כדי שאנחנו נהיה פסיבים שם. מה אנחנו נעשה, אגב, אם השם ילחם לכם ואתם תחרישון? אז קודם כל, צריך... יש תורת יפה לזה, אפשר לפתור את זה. זה נכון, אז עוד שנייה אני אגיד גם את הוורת היפה, אבל לפני הוורת היפה צריך להבין. עם ישראל ביציאת מצרים נמצא עדיין בחיתוליו. הוא עדיין באמת לא יודע. ולכן הקדוש ברוך הוא נושא אותו כאשר יישא האומן את היונק. אתה לא יכול לצפות מילד קטן שכבר יהיה עצמאי, מה אפשר לעשות? ואתה לא יכול לצפות מעם צעיר, בפרט עם שהיה עבד כל כך הרבה שנים, שיהיה עצמאי. אבל עם ישראל עובר תהליך ארוך, וכשמגיעים לימי דוד המלך, אנחנו כבר לא עם צעיר, אנחנו כבר יכולים לעמוד על הרגליים, כן? ואבות, כן, שמנחם ודאי מתכוון אליו, זה אבות של רבי מאיר מפרמישלן, שאמר, השם ילחם לכם ואתם תחרישון, השם ייתן לכם לחם, אבל אתם צריכים לחרוש. כן? לקחת... זה גם אותו דבר, זה גם עשייה, התוצאה של עשייה. ברור, אני אומר, זה בדיוק. מה שרבי מאיר מפרמישלן עשה, הוא לקח את הפסוק, הוציא אותו כמובן מפשוטו, והעביר אותו לפשט של החיים שלנו היום. אנחנו צריכים לעשות דברים. ממילא יוצא לנו כאן, שהמדרש הזה אומר שאנחנו צריכים לנצל את הכוחות שלנו ולא להיות פסיביים.
לא הבאתי כאן וחבל, כי אנחנו עוסקים בשיעור על הרב קוק. הרב קוק אומר את הדבר הזה בעין היה, בקטע שכבר, אני חושב שלמדנו אותו, כתוב, גדול הנהנה מיגיעו יותר מירא שמיים. הרב קוק מפרש כפשוטו לחלוטין. אדם שנהנה מיגיעו, שהוא יוצא לעבודה ומרוויח את לחמו, הוא גדול יותר מירא שמיים, כי שם הוא מוכיח שהירא שמיים שמדובר עליו זה אחד כזה שהוא פסיבי, ואדם שמתרגל להיות פסיבי, הוא פסיבי בכל דבר בחיים. הוא פסיבי בפרנסה שלו, והוא גם פסיבי בתורה שלו. כלומר, הוא מחכה שאנשים ילמדו אותו, שיגידו לו וכו'. אבל אדם שהוא אקטיבי בפרנסה שלו, בסופו של דבר הוא יהיה גם אקטיבי בתורה שלו. הוא לא ירצה להיות אחד כזה שתלוי בזה שיגידו לו מה לעשות, אלא הוא ילמד בעומק ויגיע לדברים גדולים וחשובים בעצמו, כי הוא יתרגל לנצל את הכוחות שלו. עכשיו, אם אנחנו אומרים את הדבר הזה, לדעתי, הדבר הזה הוא תשובה לשאלה ששאלנו קודם. אז קודם כל נקרא את הרמב״ם. אומר הרמב״ם, אף בפרשת בלעם נאמר, ושם ניבא בשני המשיחים, במשיח הראשון שהוא דוד, שהושיע את ישראל מיד צריהם, ובמשיח האחרון שעומד מבניו, שמושיע את ישראל מיד בני עשיו. ושם הוא, מיד בני עשיו הכוונה היא כמובן מיד גלות רומי. ושם הוא אומר, הראינו ולא אתה, עכשיו כל זה, זה ציטוט של פסוקים של בלעם. הראינו ולא אתה, זה דוד. אשורנו ולא קרוב, זה מלך המשיח. דרך כוכב מיעקב, זה דוד. וקם שבט מישראל, זה מלך המשיח. ומחץ פעתי מואב, זה דוד. וכן הוא אומר, ויחת מואב וכולי. וקרקע כל משת, זה מלך המשיח, שנאמר בו מושלו מים עד ים. והיה אדום ירשה, זה דוד. והיה ירשה וכולי, זה מלך המשיח, שנאמר, ועלו מושיעים בהר ציון. שימו לב שהרמב״ם בא ומקביל את דוד המלך למשיח. עכשיו יש כמובן הרבה הקבלות בין דוד המלך למשיח, למשל בזה שהמשיח חייב להיות מצאצאיו של דוד ועוד. אבל לדעתי ההקבלה שנתנו עכשיו היא הקבלה מאוד מאוד חשובה. דוד מייצג את התקופה כמעט האחרונה בעם ישראל או במלוכה, שבה היינו באמת עצמאים בכל המובנים. שלא נזקקנו להתפלל שהקדוש ברוך הוא יעשה הכל, אלא השתמשנו בכוח שהוא נתן לנו. מה אמור להיות אותו המשיח מבניו? הוא אמור לחדש את אותו הכוח, את אותו הכוח של העצמאות של עם ישראל, של זה שעם ישראל יעשה דברים בעצמו. עכשיו, שאלנו לפני כן, מה הם אותם הניסים הגדולים שמאפילים על ניסי יציאת מצרים? אז אם אנחנו צודקים באמת שהתקופה שלנו היא לפחות התחלת התקופה הזאת, אלו הם באמת הניסים. כי ביציאת מצרים, השם ילחם לכם ואתם תחרישו. הכל הקדוש ברוך הוא נותן, את המן ואת הסלב ואת עמוד האש ואת עמוד הענן ואת קריאת ים סוף ואת הסרט המקום וכל דבר הקדוש ברוך הוא עושה. אבל אצלנו זה לא נכון. אצלנו אנחנו עושים. יש אומנם כמובן פער גדול מאוד בין חלק מעם ישראל שעדיין חושב שאנחנו עושים כי אנחנו היחידים הקיימים בעולם, ולבין כאלה שמבינים, כך אני מקווה שאנחנו הולכים ומתרבים, שאנחנו עושים כי הקדוש ברוך הוא נותן לנו כוח לעשות חי. אבל אלו ואלו יודעו שאנחנו אלה שעושים. וזה דבר גדול יותר מאשר ניסי יציאת מצרים. כי ניסי יציאת מצרים משאירים אותנו ילדים קטנים, ואילו הניסים של התקופה שלנו היום משאירים, לא משאירים, מגדלים אותנו להיות עם גדול יותר, להיות אנשים גדולים יותר, להיות עצמאיים באמת. והדבר הזה הוא גדול הרבה יותר מהניסים ההם. מסופר, אתם יודעים שבחב"ד הייתה הכשרה חקלאית ליהודים. היה איזו תקופה, אני לא זוכר איזה אחד מהאדמו"רים עשה את הדבר הזה, אבל נתנו ממש הכשרה חקלאית ליהודים, על מנת שיהודים יוכלו להתפרנס בעצמם, אולי הייתה גם מחשבה על עלייה לארץ, אני לא יודע בדיוק. ומסופר, ככה מסופר בדוריאנו, ואני חושב על ההכשרה הזאת, שהגיע פעם מישהו לבקר בהכשרה, והוא הסתכל על זה שיהודים פתאום עובדים וחורשים את השדה וכו'. ואז הוא ראה שיש שם גם עובדים יהודים וגם עובדים גויים.
אז הוא אמר לו, תגיד לי, יש הבדל בין היהודים לבין הגויים? אז הוא אומר, כן. איוון, כן, כאשר הוא חורש את השדה, הוא מסתכל למעלה ויתפלל לאלוה שלו, שייתן לו כוח לגמור לחרוש את השדה. מוישה, שהוא חורש את השדה, הוא מרים עיניים למעלה, הוא אומר, הלוואי הסוס שלי ייפול לשבור את הרגל, ומתחתיו אני אמצא איזה אוצר, כן? זה הייתה התפיסה של יהודי בגלות. כלומר, אתה מחכה שהקדוש ברוך הוא יעשה לך נס בעצמך, אתה לא יכול לעשות כלום, שום דבר. זה הסיפור הידוע עם הטטרים. שבא לך בא לאשתו ואומרת, רבקה, צריכים לפרק את כל הנשק שלנו, כי יש כמו שהמשיח מגיע, ואנחנו צריכים לעלות לארץ ישראל, והטטרים, וכשהוא את המקום שלנו לשבור. אז למה זה צריך להיות ככה? למה שלא יהפוך? הקדוש ברוך הוא ישלח את הטטרים? את הטטרים לארץ ישראל, ואנחנו נשאר כאן. כן, כן, כן. אז התפיסה הפסיבית של היהודי בגולה, שנבנתה, פשוט מכיוון שלא הייתה ברירה אחרת, כן? זה לא שאולי רצינו, אבל התרגלנו לזה כל כך עד שהיה ברור לחלוטין שהאמונה היהודית משמעה להיות פסיבי. עכשיו זה נס עצום שקמו יהודים והצליחו לשנות את התודעה הזאת. זה דבר לא יאומן כי יסופר. הצליחו לשנות את התודעה ולגרום להרבה מאוד יהודים להגיע לכאן ולהתחיל לעבוד קשה. כדי לבנות מדינה וצבא וחברה וכל הדברים האחרים. זה נס גדול הרבה יותר מניסי יציאת מצרים, וכמובן שבמהותו הוא גדול יותר, כי שוב הוא נותן לך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיים. יחידות לדעת, כי אני יודעתי, האנטישמיות שקמה עכשיו בעולם, היא הוכחה לזה משמע אותה. שעד יהודי, שעד יהודי, פועל בעולם, וזה גורם לקנאה ולשנאה, וסיבת של הגולה. נכון, זה למשל, למה, זאת הסיבה, למה לוותיקן לקח יותר מ-50 שנה להכיר במדינת ישראל? זה לא הסתדר להם. יהודים חיים בעולם כדי לקבל מכות, כן? לא יותר מהדבר הזה. יהודי, יש לו רעיון כל כך מוזר שהוא צריך לחיות פה עם מדינה משלו, זה לא מסתדר. זה, לא מסתדר, אבל תיקר מה את עצמו כי יורש לגן. ברור, כן, ודאי, ודאי. נכון? לא, אבל מה, הוא הועיד לנו גם תפקיד. התפקיד של יהודים זה להראות מה קורה למי ששלא מאמין במשיח שלהם. ואז? אבל בכל אופן, ההבדל הוא קצת, לדעתי, קצת יותר עמוק. כן. לפי כל הדוגמאות כאן, ותמיד יש מישהו שעומד בראש. פעם זה יהיה דוד, פעם זה יהיה חזקיהו, פעם זה מישהו אחר. נכון. יש מישהו שעומד בראש. אז היה משה. היום, לפי הרעיון שלך, של התחלת הגאולה, אין איזה אחד שאתה יכול להגיד לו, אנחנו הולכים אחריו. אולי היה הרצל, אני יודע מה. נו. אז היה משהו. אבל כן. בטוח ש... יש פה אנשים שמנהלים את המדינה. לא כולם מרוצים מהם אולי, אבל יש אנשים שמנהלים כאן. כן, אלה דברים. המדינה פה היא לא איזה הפקר. אבל לא מושיעים בארציה, לא מושיעים. לא מושיעים, לא מושיעים. אבל יש, כן. האם זה מדובר על אדם אחד או כמה אנשים? יש. ברוך השם, הדברים מתנהלים. בוא נגיד ככה, זה באמת לשיעור אחר ולא לעכשיו. אם הרבנות הייתה מתנהלת כמו שהמדינה מתנהלת, מצבנו היה הרבה יותר טוב, לא הרבה יותר גרוע. ברבנות היום יש מצב שבו אף אחד לא מנהיג שום דבר. יש אנשים שיש להם תואר כזה, אבל הם לא באמת מנהיגים. אבל במדינה זה מאוד ברור, מי ראש הממשלה, מי שר הביטחון, מי זה. שוב, אני לא אומר שאנחנו חייבים להיות מרוצים מהם, אבל זה די ברור מי הם. כן? לעומת זאת, בתחומים אחרים, אנחנו מאוד לא ברור לנו מי מנהיג. בגלל המדינה הזאת מציאה בבית המשפט העליון. יש האומרים. זה לא מצחיק. יש האומרים, כן. זה לא מצחיק. יכול להיות. מה? ב-25 במאי. מי זה? טראמפ, הבנתי. זה טראמפ או קושנר? זה שאלה. הדמויות שסירו, הן לא דווקא את התוכניות שהסירו. רגע אחד, תמתין עכשיו עוד 2 דקות. על זה אני הולך לדבר עוד רגע, גם צריך לדבר על פרשת שבוע, נכון? אז אני אדבר עוד 2 דקות גם על הדבר הזה. אז עכשיו אנחנו מבינים את הפסוקים. לכן הנה ימים באים נאום אדוני, ולא יאמר עוד חי אדוני אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי אדוני אשר העלה את בני ישראל מארץ צפון ומכל הארצות אשר ידיחם שמה, והשיבותים על אדמתם אשר נתתי לאבותם, כלומר יתחילו לדבר על זה, על הנס הגדול, שיהודים שבו למה שהם היו בזמן דוד המלך, לעם עצמאי שלוקח את גורלו בידו.
עד כאן עכשיו לנושא הזה. עכשיו אני אדבר על פרשת שבוע, אבל גם פרשת השבוע אני אדבר עליה במבט שקשור גם אליה. אבל בשביל זה אני צריך רגע.